ברכה לכולכם וערב שבת שלום. נושא ספירת החסד בספירות הרוח, שהם כל האזור המרכזי של הגוף, מהגרון כולל ועד למעלה מן השרעפת, כולל בתוכו את הגשר, גשר ראשי תיבות, שבעצם הגוף שלנו, הרגשות שלנו וגם השכל והנשמה. והגשר הזה הוא גם אותיות רגש, כך שספירות הרוח שלנו נותנות לנו את הפעילות הרגשית, את פעולת הלב, את יכולות הקבלה ויכולות הנתינה, את יחסי האנוש, את המצפון ואת הבחירות שלנו. נתחיל בספירת החסד. ספירת החסד היא בצד הימני של עץ החיים וגם של הגוף, מהכתף הימנית ועד למטה לקראת אזור הכבד, ששם מתחילה ספירת הנצח. כל פלג הגוף הימני מסמל לנו בעצם נתינה, פרואקטיביות, צד זכרי, שאנחנו יוצאים מגדרנו לעשות טוב לזולת ומשפיעים, ועל זה נאמר עולם חסד ייבנה, ועל זה נאמר בתורה ואהבת לך כמוך, ועל זה אמר רבי עקיבא אהבת לך כמוך, זה כלל גדול בתורה. אמנם אותה נתינה שאנחנו נותנים צריכה להיות לשם שמיים, לא נתינה בשביל לקבל בחזרה, לא נתינה כדי להרגיש שאני אהוב, אלא נתינה כיוון שבצלם אלוקים נברא האדם, ולכן מהות הנתינה היא בשביל הנתינה. מהות הנתינה בשביל להשפיע טוב לזולת. ויש רמות, הרמה הנמוכה ביותר אבל חשובה מאוד היא צדקה. הרמה הגבוהה ביותר היא ללמד תורה לאחרים למען יראו וייראו, למען תהיה רוח השם מתחילה לקונן בקרבם. לכולכם ערב שבת שלום וברכה.